שלום, בוא בבקשה. כן, במה אני יכול לעזור? אני רכשתי את הפלזמה הזו 42 אינץ' אצלכם לפני כפחות משנה. והיא תוקנה אצלכם כבר מספר פעמים. ואותה תקלה צצה כל הזמן. אוקיי, תביא אותה למעבדה ונבדוק. אתה מתכוון שאני צריך לשלם שוב על הובלה של הטלוויזיה אליכם בגלל תקלה במוצר שאתם מכרתם לי? אדוני, נראה לך שאנחנו נשלם לך להובלה בכל פעם שהטלוויזיה שלך מתקלקלת? אתה קולט מה אתה אומר? הרי אנחנו לא תחנת מוניות, אנחנו יבואנים של מוצרי חשמל מתקדמים. כן, מוצרים מתקדמים. אבל זו כבר הפעם הרביעית שאתם מתקנים לי אותה. זה לא נראה לך מוגזם? תראה, מכשירים מתקלקלים, זה טבעם של מכשירים. כן, אבל הפלזמה שלי כבר צברה ותק של חודשים אצלך במעבדה. כל פעם שאתם לוקחים אותה לתיקון, אני נאלץ להשאיר אותה חודש. תראה, החלפים יקרים מאוד ולוקח זמן להביא אותם מחול. כן, אבל למה זה צריך לעניין אותי? אני שילמתי 12,000 שקלים עבור הפלזמה הזו. כל פעם היא מתקלקלת, כל פעם אני צריך לשלם על הובלה. בסך הכל, היא הייתה אצלכם כבר 4 חודשים מתוך 11. זה נראה לך נורמלי? תראה, זה באמת חריג, אני מבין את התסכול שלך. מבין? 4 פעמים רצופות, על אותה בעיה, תוך 11 חודשים? אני חושב שזו חוצפה. תראה, או שמכרתם לי פלזמה פגומה, או שפשוט עבדתם עליה ודחפתם לי פלזמה סוג ד'. אני רוצה פלזמה חדשה ותקינה. פלזמה חדשה? עם כל הכבוד, אתה משתמש במכשיר הזה כבר כמעט שנה. שנה? 11 חודשים פחות 4 חודשים, זה 7 חודשים נטו. כל היורו נגלח בגללכם. שלא לדבר על אשתי שהיא רותחת בגלל שהיא פספסה 100 פרקים של המלצרים המעופפים. אני רוצה פלזמה חדשה עכשיו. תחפשו פראייר אחר. שלום, כאן רפי מהמועצה לצרכנות. תקלות חוזרות במוצר חשמלי חדש יכולות להצביע על פגם בייצור. אם המוצר פגום, רשאי הצרכן לקבל מוצר חדש או לבטל את העסקה ולקבל את כספו. בשנה הראשונה, היבואן או היצרן חייבים לתקן כל קלקול ללא חיוב הלקוח, אפילו לא עבור חלקי חילוף. חובה ליבואן או היצרן לתקן בבית הלקוח את כל המוצרים שלא ניתן להובילם בדרך סבירה. במקרה שלנו, טלוויזיה מעל 20 אינץ' תטופל בבית הלקוח. אם בכל זאת נדרשת הובלה הלוך וחזור, יעשה הדבר ללא תשלום מצד הלקוח. בנוסף, על היבואן או היצרן להשלים את התיקון תוך זמן קצוב. במקרה שלנו, טלוויזיה שגודלה עולה על 20 אינץ' תתוקן תוך 3 ימים מיום הקריאה. ולא פחות חשוב, לפני קנייה, דרשו תעודת אחריות תקנית. פרטים נוספים באתר המועצה לצרכנות.